βέντερ. Είναι βέντερ σοκολάτ σε καφαμπής, κάτι με Ιωάν. האם הבאתם לי איזה פרח שארגיש קצת מרוקה? מוזר לי. זה יום האהבה. בשבילי זהו יום האהבה. אכזבתם אותי. הרבה אנשים אומרים שיום האהבה זה יום של תאגיד. זה יום של חברות השוקולד, זה יום של חברות כרטיסי הברכה, אבל אני מרגיש שזה יום שאפשר לפרגן למישהו שאתה מרגיש אליו משהו מיוחד. ומוזר לי שאתם, אף אחד מכם לא נתן לי משהו מיוחד. אני לא צריך הרבה, אפשר לתת לי איזה קרן השתלמות של איזה 30,000 שקלים, או לתת לי איזה חתיכת נדל"ן. אפשר לתת לי ברכה שעשויה מזהב. או תחתונים שיש בהם את ריח, את הריח של האהבה. חושב לעצור את ההופעה וללכת הביתה. ביי.